לשניכם. תודה. תודה. בניגוד לבני הדור השני, לרוב תלמידי התיכון של היום אין ממש דרך ללמוד על השואה ממקור ראשון. גם אם היו במשפחתם ניצולים, הם לאט לאט עוברים מן העולם. במטרה לחבר את הצעירים של היום לשואה, ברשת אורט יזמו פרויקט בשיתוף עם יד ושם, שבמסגרתו נפגשים בני נוער עם ניצולים ופשוט מצלמים אותם ומצלמים איתם. ושלום לשניים מהמשתתפים בפרויקט, שיראל רויטמן ובר לנובל. מאורט שפירא כפר סבא. היי. ספרי לי על הפרויקט. אני התחלתי את הפרויקט בשנה שעברה, בתחילת שנה שעברה, וחיברו אותי לשורדת בשם חווה קליש מכפר סבא. בהתחלה זה פרויקט בעצם שאנחנו מצלמים את הסיפור של השורדים, אנחנו שואלים אותם שאלות שמעניין אותנו לשמוע תשובות אליהם, ואנחנו ממש מתעניינים בנושא. מה עניין אותך לשאול? עניין אותי ממש איך, חווה הייתה בגיל שלי כשקרתה המלחמה, ונורא עניין אותי לדעת איך ילדה בגיל שלי מתמודדת עם זה שפתאום היא מאבדת את כל המשפחה שלה, איך מתמודדים עם זה שאתה נשאר לבד, מאיפה אתה מוציא את הכוח להמשיך אחרי זה. ומה למדת ממנה? וואו, המון. למדתי מה זה חוזק אמיתי, היא באמת גיבורה. וממש התחברתי אליו, השנה המשכתי איתה בפרויקט אחר, שקוראים לו מחוברים, שמלמדים את השורדים בעצם מיומנויות במחשב וזה, והיא לא הייתה אמורה להשתתף בפרויקט, וביקשתי שהיא תהיה בפרויקט, כי באמת היה לי קשר נורא מיוחד איתה. ואתה? אני שנתיים כבר בפרויקט, לפני שנתיים. הניצולה הראשונה שלי הייתה סבתא שלי. אז כן, הכרתי בהתחלה יותר את הסיפור, אז היה לי גם יותר קל להתחבר לנושא. איזה שאלות סקרנו אותך? לדעת יותר טוב את הסיפור, הכרתי אותו בכלליות, אז היא הביאה לי, גם היא סיפרה לי וגם היא עשתה ספר משלה, עם כל הסיפור, שיהיה לנכדים, לנינים, שידעו. בהתחלה עניין אותי לדעת, כי היא הייתה ילדה מאוד צעירה. הייתה בת 8. בת 8? בערך משהו כזה. אז קשה לתאר את המצב הזה. אז היה לה קשה. אז היה קשה. אבל אחרי זה פגשת עוד ניצולים. היה לי בשנה השנייה עוד ניצול, ועוד עזרתי לעוד ילדה מהבית ספר שלנו בפרויקט גם שלה. ומה למדת? למדתי הרבה גם על כל מיני סוגי ניצולים, שניצול זה לא חייב להיות רק בן אדם, מסכן, כמו שמתארים בגטו, הוא יכול להיות גם לוחם, כמו שהיה הניצול בשנה השנייה שלי, הוא היה לוחם בצבא האדום. ושמה? שכאילו נדמה לנו שהם היו חסרי אונים, אבל בתוך המלכודות מוות האלה הם ניהלו חיים. היא סיפרה לך על החיים שהתנהלו, על הדברים הקטנים שאפשרו להם ככה להחזיק מילימטר מעל המוות. זה היה, ממה שהיא סיפרה לי בשנה שעברה, זה היה נטו המחשבה של לעלות לארץ, של להגשים את החלום הזה ולהגיע לפה. והיא הגיעה לפה ויש לה עכשיו משפחה מדהימה, ויש לה נכדים, ויש לה נינים וילדים, והם כל הזמן איתה ואוהבים אותה, ורואים כמה טוב לה איתם, כמה היא מאושרת שהיא הצליחה להגיע לזה. אני מאוד מודה לשניכם על הפרויקט ועל השיחה. תודה. תודה לך.